ועכשיו, שמחתי להציג חבר כנסת יצחק הרצוג. חבר כנסת הרצוג יושב ראש מפלגת העבודה, מנהיג האופוזיציה. עורך דין בהשכלתו, בעבר כיהן כשר הרווחה והשירותים החברתיים, שר לענייני תפוצות, חברה, מאבק באנטישמיות, שר הבינוי והשיכון ושר התיירות. הוא בנו של מי שהיה אלוף בצה"ל, שגריר ישראל באו"ם, חבר כנסת, נשיא המדינה השישית של מדינת ישראל, חיים הרצוג ז"ל. ונכדו של מי שהיה רב הראשי לישראל, הרב יצחק אייזק הלוי הרצוג. הרב, חבר כנסת הרצוג מאוד מאוד קשור לסבא שלו, והוציא מאמרים, ספר, הנקרא יהדות, חוק ומוסר, עם פרקים מכתבי הסבא שלו. בשם העמותה, אני באמת מליבנו, אנחנו רוצים להודות לך על עזרתך, כי בלי הסיוע שלך ועזרתך, באותה כנס הזה לא היה פה, לא היה יוצא מהכוח לא. אז אנחנו מודים לך מאוד, ואני מבקש. כאשר עם ישראל היה עצמאי, שגשג
שגשגה איכות המדעית של עם ישראל. הוא מביא כדוגמה את הפריחה בימי תור הזהב בספרד, לכך שבאותה עת גם המדע, שהובל על ידי המנהיגות היהודית דאז ועל ידי העם היהודי בעצם, פרח. והוא חשב, עוד כשהוא כתב ב-1920, לפני קום המדינה, שעצמאות מדינית תביא לפריחה מדעית. והוא האמין בפריחה מדעית לצד פריחה הלכתית. והוא חשב שכולם דרים בכפיפה אחת, כשיסוד האמונה הוא היסוד הבסיסי של התפיסה הזאת. ולכן זה מאוד מרגש ומעורר כבוד שאנחנו נמצאים כאן בירושלים, בירתנו המאוחדת, עיר הנצח, בירת ישראל, מציינים 100 שנה לעבודת דוקטורט, שאפשר לראות אותה כעבודת דוקטורט בביולוגיה ימית, אבל בפועל היא עבודת דוקטורט שמדברת על עצמאות ישראל, כי התכלת, כמו שאתם רואים פה היטב, הוא מוטיב מרכזי בציונות. התכלת, כמו שאתם זוכרים היטב, מופיע בכתבה של תיאודור הרצל, בנימין זאב הרצל, חוזה מדינת היהודים, כחלק מדגלה של מדינת ישראל, ואני חושב שהתכלת בטלית, והתכלת בבגדיו של כהן גדול, והתכלת בדגל מדינת ישראל, הם מבטאים משהו עמוק, חשוב מאוד. תודה רבה לכל מי שתרמו ועזרו, אני רוצה להודות גם כן לקרן עזריאלי ולכל האדומים הנוספים שעשו בהפקת היום המוצלח הזה. אני מאחל לכם דיונים פוריים, ומי ייתן והתכלת תשרה בכל מקומותינו ותביא לנו ברכה, עצמאות ושלום. תודה רבה.